צבי טלר, נולדתי בשנת 1911 ברדוס, בוקובינה שבגרמניה. עליתי ארצה בינואר 30, אחרי כמה זמן. בן 7 משהו מת אליי אמי. היא מתה ממחלת לב שקיבלה כשהעבירו את כל יהודי בוקובינה לצ'כיה. הייתי אחד בין 4 ילדים יתומים, ועברנו לגור בבית סבי בכפר קטן בבוקובינה. כעבור זמן קצר, אבא מהילדים חזרו לעיר רדוס, ושם התחלתי ללמוד. הייתי בין התלמידים הטובים בבית הספר. היו 6 כיתות בבית ספר יסודי. גמרתי כיתות ו', כיתה שישית, פנה אליי המנהל, ואמר, אתה היית התלמיד הכי טוב בכיתה. מי שהולך לתיכון צריך לשלם. אתה אל תשלם אף מיל, בוא לתיכון. הייתי מוכרח לסרב, והייתי צריך להתחיל לעבוד. נוסף ללימודי בית ספר הכללי בעיר, למדתי גם בחדר. למדתי יהדות, למדתי עברית, היה לנו מורה מצוין לעברית. כל הלימודים האלו היו שעות אחרי הצהריים. וגם למדתי באופן טוב את מורה פרטי יחיד לידיעת על בוריה עם ספרותה בכמה ימים. אני הייתי ב-12, ידעתי למשל את הגלוקה של פילר בעל פה. הייתי ציוני פעיל מילודי הקטנה. עבודתנו אז הייתה 2. מכירת שקלים, עיתונות הציונית, והרקת קבוצות קהילה קיימת. והייתי בן 16-15, לקחתי אבא ידי, ועלינו בחדר אחד ואמר, כאן חדר מזרחי, כאן מקומך. לפי חוקי רומניה, לא נתנו רישיון יציאה ופספורט למי שהיה עלול להיות בצבא בלי אישור האבא. אבא ז"ל כציוני מסור בכל ליבו, תמך בי בכל מה שיכול שיתני לארצה. הוא חתם בשבילי בבית המשפט שמרשה לי לצאת, וככה קיבלתי פספורט. עליתי ארצה בנייה דאצ'יה, הפסיקה הרבה זמן בקטנציה לחיפה. בנייה הייתי אני בחור דתי יחידי בין נמל עם 200 עולים שעלו אז בגרמניה. אני נשאר אחר כ4 ימים. היה לי קושי גדול באוכל, כל אוכל היה לא קשה. ענייה הגיעה לחיפה, ליפו. הרידו אותנו מענייה לסירות. אחרי זה הסירה הגיעה לחוף, וככה יצא. מיפו הביאו אותנו לבית עולים בתל אביב בחוף עלייה. שם הייתי שבועיים, ונשלחתי על ידי פועל מזרחי מתל אביב לרחובות
לכיתות שחל. אני קיבלתי, כי למזלי, אוהל. כשבאתי לקבוצה, לא היה אפילו לא אוהלים. זה אוהל שלי, והיה לי אוהל, והיה לי דירה משלי. והתחיל לחפש עבודה. העבודה הראשונה שמצאתי, זה היה בחורף, היה בינואר, היה כתיב פרי הדר. הרווח היומי היה ב8-9 גרוש. זה היה אדיר, זה היה יפה. שמחתי מאוד מאוד. כמו ש9 גרוש, יכולתי לחיות כמה ימים. בשנת 32 היה מאורע בארץ מכביאדה. עם מכביאדה באו גם הרבה נשים ולא חותרו. ביניהם גם אבא בבוקובינה, ביניהם גם אשתי התלתית. היא עברה יחד עם כולם, קודם כל המקום בהצהרה בבוקובינה והגיעה ארצה. המקום הטבעי שהגיעו כל האלו היה קבוצה שלי, הם באו בחברתי. באיזה ערב היא מספרת לי, אני נוסעת מחר לכפר סבא, להכיר בחור שמה. אמרתי לו, יהודית, במקום לנסוע לכפר סבא, תכירו אותי. בשמחה. ככה הכרנו. וככה, היה לנו ידיד טוב ברחובות, טיבר כותב לנו את נועים, ולאשתי הייתה בדודה בפתח תקווה, היא סידרה לנו את החתונה. שבועיים קיבלתי הודעה שקרן הקיימת מוסרת לפועל מזרחי את הצבא שלו. אז הודיעו לי, ואני באתי לכאן, באחת המקומות הקרובים, שם פגשתי את אושישין, ואמר לנו, זו אדמה שלכם. יפה. אז התחיל פרשת קורח. אשתי היה מובן מאליו, שילך אחריי. ברצון, באהבה, בחדווה, הגיע להנה. ומצאנו פה מה שמצאנו ריק, שממה אדירה. בנינו צריף, עברנו לגור בצריף. התחלנו את חורם. הדבר הראשון שהיה להקים ארגון, מסגרת, קראו לו ארגון בית של פועל מזרחי. זו הייתה מסגרת, והיא קלטה אחת מעיר, אחת מהכפר, אחת מירושלים ואחת מכפר סבא. וככה התקבצו עד שהגיעו הנה כ10 בחורים, ביניהם 4 משפחות צעירות. בינתיים עברו זמן ודיברו על משק. התחילו לדבר על המשק, על בניית בתים. בנו לנו שני חדרים אלו שישב בהם לול ורפת. התקציב היה לכל זה 220 לירות אנגליות. הפועלים שהם מקום היו גם בעלי מקצוע, וככה בנו בית אחרי בית, רפת אחרי רפת, לול אחרי לול.
לא יאומן כי יסופר. הביאו לנו פרות בהולנד. זה סיפור ארוך של הפרות, אבל לא נעזוב אותו. ולול. מה שקיבלנו זה היה 50 אפרוחים. אלה 50 אפרוחים רוצים להאכיל, ואני, בינתיים היו לי דוקסוסים, הבאתי מחדרה למי שצריך תערובת, שק ושק ושק. וגדלים, וככה זה התפתח לאט. ופה אחת נטה, ושם אחת נטה, וגם אני הייתי באלה שנטו, ונתתי 24 עצים. זה דבר גדול. הבאתי מים בחביות בגבעת חיים. החבית מים יצא להספיק לבישול, לחיצה, לכיסה. והקציבו לנו 120 שקל לירה סטרלינג, והקימו מגדל מים למעלה. המגדל מים היה 3 מטרות. מגדל מים למעלה, ולמעלה היה גם מקום להגנה ולשמירה. המגדל מים מוקם, הובא למים והיה מים, זה היה דבר אדיר, דבר גדול, דבר גדול מאוד. והיו צריכים לחפש פרנסות. החלף, הייתי עשה את זה, הבאתי לחדרה למחלבה. הביצים הגיעו לסוחר בתל אביב. הרווח הטוב היה פרוטות. פרוטות. ואנחנו חיינו, ואני ביניהם, ואני ואשתי ביניהם. אני הייתי המוכתר של הכפר. ואני כתובת. בימים הראשונים. פנו עליי. בחדרה היה איש הגנה ידוע. אושקי. באתי אליו. הוא סידר לנו כנל בשבילנו לרישיון לרובי ציד. זה היה הנשק היחידי בכפר, רובי ציד. ומזה אנשים יצאו לשמירה לילה. אמרו לנו לעשות גדר, איזה הכביש, גדר ההוא, ששם גרו ערבים, עשינו גדר. ושני בחורים יצאו כל בוקר ומתחו אותו. פתאום מודיעים לי שהערבים לא מתנים להמשיך. אני ממש ערבי שידעתי, באתי לשם, אמרתי לערבים. הגבול הוא לא פה, רק שמה. המפריש של 20 מטר. ופתאום אני מוקצף, אני בתוך ים של ערבים. הם דרשו ממני לזוז עם הגבול. לא זזנו, היינו מפסידים תקף מיד. אם אמרתם לא, אנחנו לא זזים, זו הגבול. אמרתי ערבית שידעתי. הגבול לא זז. את יהודית, יהודית הייתה חלוצה בלב ונפש. היא בלטה מיד בכושרה בעבודה. כישרון יפה מאוד בעבודה, כל עבודה. בפרדס, במשק בית, בכביסה,
אצל אנשים בכל דבר. ויהודית קיבלה באהבה, ברצון אדיר להיות שותף שלי בכל דבר. ככה התחלנו. הנה נסעתי להיריון במקום כמה בחורים, אישה אחת שכבר עברה לידה, הבאנו רופא מיועד חיים, הוא אמר יש לו זמן עד ללידה. למזלנו שכן שלנו עלה על סוס הפיר רופא מחדרה. רופא נכנס, ראה מה שראה, אמר שצריך מיד לילדת. לי עדות סוסים, סטרתי לחדרה, הבאתי עם ילד וילדה. הייתה תינוקת נהדרת. אבל ליהודית, בתנאים הקשים שלהם, לא בקבוק בירה, לא כוס חלב, לא היה לה מה להזין את התינוקת. ובבית לא היה כלום. חיתול לא היה, חיתול היו צריכים לחפש בפרימוס. מיטה לא הייתה. פנימה מיטה. אבל היה עוד דבר קטן. היה גדול, קטן, גדול. יתושי. קדחת. אני חליתי קדחת, יהודי חלתה בקדחת. ויהודי לשמור על התינוקת ליתושי. בעצת רופא, ידיד שלי, פוטשיבר, מצאנו למרים מקום בבית חיים לאישה שהעניקה גם בבת שלה וגם את מרים. והייתי לשניהם כל חודש להיות חיים 3 לירות. היה סכום אדיר, סכום גבוה מאוד, 3 לירות לחודש. ושלמתי, בקושי. ושלמתי. הייתה בגבעות חיים חצי שנה. במשך הזמן פתחו עניינים ואני בתוכם. נולד לנו בן ישוע, הוא נולד ב-38, בתנאים הרבה יותר טובים, אין דוגמה. הוא היה בבית ספר. מרים גדלה בינתיים בבת אהובה. ישוע גדל, נעשה חייל, למד הוראה, היה כמו נער, חזר והיה מורה בחדרה בליכין. אם אני נוסע באוטובוס עם בחור מפה, משם, מאיפה אתה, תן ישועות על הים הערב שלי. זה כאילו המון. לנו, לי ויהודית, יש משפחה בתרצי. ונוסעים אני ויהודית לכל שמחה במשפחה. אני ויהודית חרשנו בפרדסים. רכבנו בחדרה לקונצרטים, להצגות. רכבנו לשפת הים להתרחץ. רכבנו והיינו יחד בכל דבר קטן. אני ויהודית
בבית קטן שלנו פה. הייתה פה פינה חמה מאוד. מי לא תראה אותנו, כולם יצחקו. מי שלא בא, פה היה מקום ארוחה. מי שבא לבקר, בא אלינו לבקר. מי שבא, הכל היה אצל יהודית. בעיה. מאיפה זה היה? הבעיה. אף אורח לא נכנס, לא יצא מן הבית ריק. הייתה לה תכונה יפה מאוד. כל יום שישי, אחרי לקראת נרות, הייתה נותנת כסף לצדקה. והיה לה יד פתוחה לצדקה. ידעו אנשים, הסלטה לא יצאים ריק. גם היום נהיית מקבל כתבי בקשה לצדקה. היא שיתפה את עצמה בכפר לכל דבר. אין דבר בכפר שהיה בלי השתתפותנו, בלי השתתפותה. הכל. היא בשבילה לכולם. גייסה, עזרה. ידע מה שחייב לכל אחד ואחד. והיה לה שכל טבעי, היא לא למדה, כמעט לא למדה, אבל היה לה שכל טבעי, אינטליגנציה טבעית אדירה, לא מכוונת אבל טבעית, ידעה לנצל את זה טוב מאוד. הייתי עם יהודית 60 שנה, שהזמן היו כל מיני תקופות בחיינו, קשות ורעות וטובות, מה לא היה. 60 שנה. היו משברים במשפחה, הכל היה, מה לא היה. אבל אנחנו, יהודית ואני ויהודית, ידענו להקים פינה קטנה בכפר רואה, שכל אחד אהב אותנו. כל אחד היה קשור איתנו. פה, זה וזה וזה. יהודית. היא גם קשורה מאוד למשפחתה, הרגלו ארצה. הרגל נמצאים בארץ. והקשר שלה עם משפחתה זה סיפור אדיר, רבותיי יקרים. סיפור אדיר. כשאנחנו זכינו, אני ויהודית, להיות בחתונה של הבת שלה, היא באה הביתה, מחתונה, וכל ישותה, כל מה שהיא, פרצה החוצה בשמחה. אבל את הבת שלה יגיד לה, יהודית, נשארה תינוקת בת שנה, ויהודית הייתה לידה כל השנים. באיזה מסירות, באיזה אהבה. דפנה, הכל מה שיהיה, דפנה. שהיא זכתה להיות בחתונה של דפנה, השמחה שלה היה אדיר. כשנולדה לדפנה ילדים, אחת ועוד אחת ועוד אחת. זה היה בשביל כמה שהילדות האלו אהבו אותה.
אין לספר. אתה יהודי. אתה יהודי. כל פינה. בכל דבר. אבל אני אסיים סיפור יהודית בכמה מילים. יום בתחילת הבוקר אחד ואומרת לי, צבי, תהיי רופא. אני אראה אותו על 5 בבוקר. אני מצלצל לבני, בא מיד, בא מרופא, ורק עושה לו יותר. היא הלכה לעולמה. מלא מעש. מלא מעש. לספר מה שהיא עשתה בחיים, לא ניתן. לא ניתן. מה פעלה? מה לא פעלה? הלכה כמו צדקס. זה עכשיו לא הייתה. הלכתם לראות, נשארה, מי לא בכה אחריה? מי לא בכה? אבא שלי ז"ל, משה אריה טלר, אחרי שנפטרה אשתו ראשונה, תן בשנייה, בנו לו עם השנייה 4 ילדים. 2 ילדים. מיום הראשונה היינו 4 ילדים, סך הכל 6. מזה, אנחנו בארץ 5 ילדים. את הסבא הנכבד שלו זוכר, והייתי פעמיים, הוא היה תלמיד חכם אדיר בתורה, גדול בעירו. אבא ז"ל, אשתו, גורשו עם ילד רומניה, הגיע ארצה, והוא ואשתו נפטרו פה בכפר הרוי. אחות אחת שלי, גוסטה, נפטרה בכפר. אחות שנייה, קלרה, נמצאה עם ביתה בקיבוץ. אחי, אליעזר, גר בכפר חיים, ככה גם אחותי השנייה, קלרה, אליעזר. סבא ז"ל, ישראל טלר, היה אחד מתלמידים הגדולים שבעיר. יהודי חשוב, תלמיד חכם גדול. לאשתי יהודית. ההורים, ישראל טלר, ישראל שכטר, אשתו, נשמדו בשואה. אח אחד גדול, מוישה, נפטר פה בארץ. היו לו 4 ילדים, הם כולם בארץ. אח שני הוא רופא בתל השומר. יש לו עוד אחות בוונצואלה. מהאחים של אשתי ז"ל, יהודית, יש פה 4 ילדים, כולם דתיים, כולם בסדר גמור. אחד גר בחיבון, אריה, בת שנייה גר בירושלים, ובן שלישי גר בראשון לציון.
מזל טוב לגלעד עולה, לנסוע עם כלתו הברוכה. ייתן לי השם, שנזכה להרבה נחת מכל אחד מאיתנו. אמן. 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 טוב.